לפני איזה 10 שנים שאל כתב יין את מה רוטשילד הבעלים של שתו לפית. איזה יין שתית שהכי הרשים אותך, שהיה הטוב ביותר מכל מה ששתית. אז הוא הסתכל עליו וברגע אחד הוא אמר לו את כל האמת שאפשר להגיד על כל דבר. הוא אמר לו, תשמע, שהייתי בן 19 וגרתי בכפר, הייתה בחורה שמאוד רציתי אותה, וחודשים לקח לי לפגוש אותה ולהביא אותה לנחל. ואז כשהיינו בנחל רציתי לשתות יין ועליתי למעלה, על הגבעה הייתה מקולת ששם היו יינות, מה שקוראים בצרפת אורדינר, זה יין שאתה לא שואל כלפיו שום שאלה. קנה בקבוק כזה, ירד למטה לגדות הנחל, פתח אותו ושתה עם הבחורה שהוא כל כך רצה להיות איתה, והוא אמר, מעולם לא טעמתי יין טוב מזה. השאלה איפה אתה תשתה את זה ועם מי אתה תשתה את זה, איזה חוויה תיווצר לך, כמה זמן הרגת לו, זה הכל סיפור שלך.